יצאנו לשטח לפגוש משפחה וחברים ולשאול אותם מה הם חושבים על החתונה, מה הם רוצים לברך את הזוג הצעיר. הנה העדויות. מה הייתם מאחלים לנילי ונמרוד? אביבוש, בתור גיבור הילדות של נילי, תגיד כמה מילים טובות עליה. את הולכת ואת פייטרית ואת חרוצה, יש לך כבוד למילה, אדם אמיץ. את מבינה את העניין הזה וזה... את כל פעם מחדש יותר התרגשתי ממך ואתם באמת יהלומים. דוד, בתור גיבור הילדות של נמרוד, ספר עליו כמה מילים. פרסון הוא כאן... It's very sexy. מה חשבתם כששמעתם שנילי מתחתנת? נילי מתחתנת עם עורך דין. באמת? אבל הוא סוציאליסטי. אבל בחיפה. הוא עיר הפועלים. אז הכל בסדר. לפולנים עורך דין זה תמיד בסדר. קיבלנו עוד כל מיני תגובות פולניות שכאלה. ושהם יהיו בריאים. וגם שאני לא ילכו בדרך הקוצים, רק בדרך של הפרחים. זה הברכה שאני אומר. אושר, אושר. שמחה ואושר. ופריון. ופריון? למה שרק אנחנו נסבול? וסרטון שהגיע זה אתה, בהפתעה. לא חשבנו שהוא יעשה את זה. Those guys didn't think I would do it. I told you I was going to do it. On behalf of the American people, I want to extend my warmest wishes. קצר ולעניין. למשפחת נהור יש דרך מיוחדת, שלא נאמר מעניינת, לברך. תום, אופרה, תתארו לנו איך הגבתם, מה הרגשתם כששמעתם על החתונה. זה באמת מרגש מאוד. אתם לא היחידים שהתרגשתם ככה. היו כאלה שהתקשו למצוא את המילים הנכונות. שלם לבוא העצים! הפרחים יפרחו בשלל צבעים! כמו שאתם אוהבים! אוהבים אתכם! מאוד! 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 שלי, איך את הרגשת כששמעת על החתונה? הבנתי שאני די לבד. למה? כי נילי תהיה פחות פעילה? איך זה גרם לך להרגיש? בכית? המון, הרטבתי את הכרת, בלי הכרה. שלי, אנחנו מבינים שאת קצת נסערת, אבל אולי בכל זאת תבואי לחתונה? כמה מתפקדים זה מביא עד מחר לבשביל? שלי, זאת לא המטרה של החתונה. בכל זאת איזה מילה טובה? במשהו שבאמת באמת אני מאמינה שיש לו עתיד. תודה שלי, תודה לכל המשתתפים, האורחים, מהארץ, מחול, תודה, תודה לכולם. אמא? מזל טוב לנילי ונמרוד. ביי ביי.